יש לנו סוד קטן בשבילכם. הסרט המצויר והמהנה ביותר של השנה מגיע עכשיו לוידאו. אגדת נים, טימי האחברון הגיבור. זה מדהים! זהו סיפור על אחברון קטן בשם טימי. ילד טוב שלי. שחשב שאף אחד אינו זקוק לו. לא! עד שחבריו האחברונים... ואז נהיה בסכנה גדולה באמת. היו זקוקים לגיבור אמיץ שיציל את העמק. הוא חבר שלי. מוכרחים להציל את הוריי. זו אגדה קסומה. אתה צריך אומץ כדי לעשות את מה שלבך אומר לך. הרפתקה מוזיקלית יפהפייה. אמוד במשימה, תמיד עד סופה. וחשוב מכל... לחכה לכם מסע הרפתקאות מופלא. איזו טיסה. חוויה של סרט לילדים ולכל המשפחה. נבלת החיים אדום. אגדת נים, טימי האחברון הגיבור. עכשיו למכירה בקלטות וידאו דובר עברית.